בבוקר אני כל היום בבסיסים, חוזרת פעמיים בשבוע, חיילים בודדים, אז זה בשבע. ואחר כך אנחנו מסיעים את הבנות המתנדבות לבתים, וגומרים בסביבות 10 בלילה. היינו עם מלא עוגות, עם החולצות של האגודה, 20 מתנדבות לקחתי, ואנחנו עולים איזה גבעה. כמובן הכינו את החיילים האלה, הם קלטו אותנו, אנחנו רואים אותם שם בגובה. התחילו להתגלגל בשביל להגיע כמה שיותר מהר אלינו. תראה, המבט בעיניים שלהם והחיוך, זה מלווה אותי ונותן לי כוח. נתת לי זכות בחיים לפנק את החיילים, לבקר את הבודדים. תודה לך, אלוהים. זה זכות להתנדב. הנתינה קשה להסביר אותה. רק מי שבפנים, הוא יודע מה זה. ואני חייבת לדבר על המתנדבות שהן נהדרות. יש כאלה ש4-5 פעמים בשבוע אני רואה את הרוח של ההתנדבות, של העזרה, הדדיות, כולם ביחד. לא רק שיש מלחמה, בלי שום קשר למלחמה. אחד עוזר לשני, זה חשוב מאוד. מה שאני מרגישה עם העם הזה שבא להתנדב. יוסי בעלי, בזכותו אני מתנדבת. כי אם לא היה עוזר לי, בכל. אם זה בעוגות, הוא שוטף, הוא מרים, אתה יודע מה זה לעשות עוגות דבש בכל הבית. זה לא מספיק מה שאני עושה. 18 שעות זה לא מספיק. אני אף פעם לא עייפה. אני לא עייפה. אלוהים נותן לי הרבה כוח. אלוהים, תן עוד מתנה, מילה קטנה, כה נפלאה. אלוהים, תן רק אחת מתנה, את השלום על פני האדמה.